זהו, תחילת שנה חדשה. מתחילים לרכב לירושלים. צוות חסר. גדי, גונן ודוקטור הלך להדריך. יאללה, בוקר טוב. בייקווי. נוסעים קצת באחו. וואי, הרגתם אותי. וואי. אני לעשות. לנו כושר. תפס עליות עם 30% שיפוע. מה, אתה חולה נפש? גם אחרי זה צריך לעצור. גונן לא עבד מספיק היום, אז הוא עוד עושה כושר קצת. הוא אומר, היינו חלשים, רק טיפסנו 800 מטר.
שידעו שזה אני, עם אחרת אני רק מצלם פה, זה שסוחב. סינגל שעולה מעין לימון. חזרה לרכב, דרך בורמה, ירידה. Ah!